רטיבות, ביוב זורם, חולדות ואחברים עם הסיוט של כל אחד מאיתנו, אבל זוהי המציאות היומיומית שבה חי שמעון מדימונה. החיים בזבל, גרסת עמידר, בכתבתה שלי בחפץ. המטבח של שמעון הוא המקום הכי נקי ומסודר שאפשר למצוא בביתו. עובד בו מגיע מבין. הלאה, למעלה. שמעון בן ה-67 פשוט חי בזבל. לבדו בדירת עמידר בדימונה. רטיבות ותחב בכל פינה. ביוב זורם על הרצפה. ערימות של אשפה וחתול רחוב שמרגיש בבית. אתה יודע שיש לך פה עכברים? כן. ואתה בסדר עם זה? לא מפריע לך? לא מפריע. אני מעביר זמן. אנחנו פנינו כבר לפני חודש ימים לכל הרשויות, לעמידר, למשרד הבריאות, לראש העיר, לסגן ראש העיר, לסגנית ראש העיר, לכל מי שצריך לפנות פנינו. גם לשכנים של שמעון בבניין המשותף, שמאוד מנסים לעזור לו, פשוט נמאס. עולה לי לבית עכברים, חולדות מהאסלה. לא פותחים לו חלונות, לא סוגרים את המכסה של האסלה. כמעט ואין אוויר, כאילו, הבית. אבא שלי גם בן אדם חולה, אז אני מפחדת שהוא ידבק במחלות. ואם לא יבואו לטפל פה, אז אנחנו נסבול עוד יותר. אנחנו כבר מתחילים לסבול, ואנחנו נמשיך לסבול עוד ועוד. לשמעון, שאוגר באובססיה, עוד ועוד דברים ישנים, שרק מחריפים את מצבו, קשה להיפרד מהעבר. זה הכל זה אמא. למה? אמא, מילה. במטף, אבל לא נורא בגוד. שמעון אולי השלים עם המצב, ולרשויות זה נוח, אבל לכל מי שנכנס לכאן ברור שהוא זקוק לסיוע. הוא חי פשוט כמו חיה מסכן, זה דבר לא יאומן שאנשים שמעו וראו את זה, לא רק שמעו, הם באו וראו את זה, ואמרו שזה לא נורמלי לחיות בדבר כזה, והלכו לישון כאילו לא קרה כלום. מעיריית דימונה נמסר בתגובה כי מדובר באדם שמסרב לשתף פעולה, צוותי הרווחה, התברואה, תאגיד המים והמשטרה ביקרו בביתו מספר פעמים והעניקו סיוע על אף התנגדותו. הסיוע כלל פינוי זבל, טיפול במערכת הביוב, פינוי וליווי לבית החולים סורוקה. למרות שאינו מוכן כאמור לקבל סיוע, נציגי הרווחה יגיעו השבוע שוב לביתו. ומחברת עמידר נמסר כי הבניין אינו נמצא בניהול עמידר. למרות זאת הם סייעו וטיפלו בקו הביוב בבניין כמה פעמים בעבר כולל השבוע. בדירה הספציפית בוצע שיפוץ בשנת 2009. בעמידר מציינים כי הדייר מסרב לשתף פעולה ולא מאפשר כניסה לדירה. אלה הן התגובות לכתבה.